da kovesh yafe umarshi shkunat rechovot le'adat ha-bukharin kama le'tiforet le'achenu ha-shamim samarkand u'bukhara tzion chay ve'tamara kalbino ve'alayo yisachar u'moshayo chayim ve'asher ve'maksim ve'chuzayo ve'chush kamed al gabam הם יצאו לדרכם עכשיו תשאפי כבר אליי לדרוך אבני מרצפותיי אקרא קולי בשיר תודה שבוע טוב לקהל הצופים בבית ולאורחינו כאן באולפן. את תוכניתנו לציון 100 שנה לייסוד שכונת הבוכרים בירושלים פתחנו עם להקת השגרירים בניצוחו וניהולו של יעקב אליעזרוב שאף הלחין את שיר הפתיחה למילותיי. הקמת שכונת הבוכרים בירושלים במאה הקודמת הייתה ודאי גולת הכותרת לעלייה של העדה לארץ ישראל במאה ה-19 ממרכז אסיה מקום מושבה. קודם כיחידים ואחר כך כעדה שבאה להתיישב. ברצוני להזמין את אחד מבכירי העדה, חוקר, איש אקדמיה, בקי בתולדות העדה, שבספרו נחלת יעקב לזכר אחיו, עוסק בעלייה הבוכרית לארץ ישראל במאה השנים האחרונות. ערב טוב לך, פרופסור מנשה הראל. ערב טוב. הייתי רוצה לדעת, אתה כי אחד מבכירי העדה וזה שחוקר את תולדותיה, מה דעתך בהשקפתך על העלייה הבוכרית לארץ ישראל? העלייה הבוכרית היא מיוחדת במינה, שזוהי עלייה רצונית. היא לא עברה, היא לא הגיעה לארץ בגלל לחצים ובגלל פוגרומים כמו יהודי אירופה, אלא מתוך רצון חופשי. ובזכותו של אדם דגול אחד, השליח רבי יוסף ממן, שיצא בשנת 1793 לשליחות לארצות המזרח התיכון, והגיע באקראי גם לבוכרה והשתקע שם. והוא, דרשתו הראשונה הייתה מצוות יישוב ארץ ישראל והאחזות בה. ובזה הוא חינך את העדה היהודית בבוכרה, חינך אותם בעברית, חינך אותם לציונות, וחינך אותם לאהבת הארץ. מה שמעניין אולי שנינו רבי שמעון חכם, שזה היה אחד מהדגולים של העדה הבוכרית, כעבור 100 שנה הוא הגיע לארץ, והוא היה בין מייסדי שכונת הבוכרים בשנת 1890, והוא היה האיש שחינך את העדה לציונות. הוא כתב את אהבת, תרגם את אהבת ציון של מפו, הוא היה איש ההשכלה הגדולה והיה איש הדת. אתה מתכוון תרגם לשפה הבוכרית? תרגם לשפה הטאג'יקית, הוא תרגם את אהבת ציון, ואהבת ציון חינך את העדה הבוכרית. בתקופה ההיא חינך אותם לעלייה, לעבריות, לעבודה, עבודת אדמה ומעמד האישה. אלה הם הדברים שהם באמת בניגוד לכל אותם הדתיים הקיצוניים שהסתינו את
את אברהם אפו. אולי חשוב לציין שביסוד שכונת הבוכרים היו כמה ייחודים שאין בשכונות אחרות. למשל, אנחנו יודעים שהיה בית ספר שלמדו בו בעיקר ילדי עניים בחינם. באותו בית ספר המורים היו יוצאים לגמלאות אחרי 20 שנות עבודה והיו מקבלים משכורת. בשכונה הזאת למשל סבכה ופנחסוף היו שני הראשונים ב-1905 הראשונים בערי ארץ ישראל שהיו להם רפתות בארץ. בן אחי סבי אברמוב היה הראשון שגידל קוטנה בשכונת הבוכרים, וזה היה לאחר מאות שנים שלא גידלו קוטנה בארץ הזאת, בארץ ובזה. בשכונת הבוכרים נטעו עצים, נטעו עצי ברוש, אוקליפטוס, לימון, הדרים וכן הלאה. שכונה יחידה כמעט שלא נטעו בה עצים. ומה שמעניין אולי לציין, שבין המייסדים של שכונת הבוכרים היו אישים, כמו למשל שלמה מוסיוב, שהוריש את ירושתו רק לאלה שלא עזבו את הארץ. ולכן יש לנו גם משפחת יששכרוב שבנו את בית היתומים בירושלים בשנת 1906. והיו לנו עוד חוקרים, עוד דגולים אחרים שהיו באמת ייחדו את העדה הבוכרית בהשוואה לעדות אחרות בארץ ישראל. פרופסור הראל, אני מוכרח להודות לך, זמננו רץ ואנחנו מוכרחים לסיים פה את השיחה שלנו. אולי הגיע הזמן להקים ארכיון ומוזיאון לעדה הבוכרית. הגיע הזמן. אני מזמין את גולי לולה, שפירושו ורד הפרחים, ושמה של להקת עולים מבוכרה, שהוקמה ביוזמתו של אברהם קייקוב, ומורכבת מזמרים, נגנים, רקדנים. הערב יופיע רק חלק מן הלהקה. בבקשה, גולי לולה, ורד הפרחים. Make it all.